עכשיו שם יפה ליוזמה, עכשיו גם... לא, אני מקווה שעושה עבודה יותר טובה. ממשיכים. הנושא החמישי שלנו בעוד קצת פחות מחמישה ימים, האסטרונאוט הישראלי איתן סטיבה ישוגר לחלל. אחת המשימות שלו זה לבדוק מה עובר על גוף החלל במהלך השהייה Out of Space. לילה טוב, דרור גלובר, מה נקסט? לילה טוב, נדב. אז מסתבר שלצד הסכנות הגדולות בטיסה לחלל, גם אם אין תקלות ואתה חוזר והכל בסדר, זה ממש לא אומר שהכל בסדר. הגוף של אסטרונאוטים נמצא בתנאים אחרים לגמרי, וזה מייצר סכנות שאותן עדיין חוקרים. It affects us a lot of different ways. It affects your bones, your muscles, but one of the ways that we're learning recently is it affects your vision. We don't understand why, but it makes some people's vision worse. We're trying to figure out how the human body works and what controls vision and how it changes when you take away something as simple as gravity. We're learning more about eyeballs, but we're also learning more about how to stay in space permanently, so if you go to Mars, you won't show up there with bad vision. ברור, אנחנו רוצים להגיע למאדים פרפקט. אז אסטרונאוטים שטסים לחלל עוברים ניסויים על גופם, כולל איתן סטיבה שימרי השבוע לתחנת החלל. חלק מעשרות הניסויים המדעיים שהוא יבצע בתחנת החלל יהיו על הגוף שלו עצמו, כולל בדיקות עיניים מיוחדות. וכאן איתי פרופסור אורי פולט מאוניברסיטת בר אילן, שמתמחה בעיבוד חזותי של המוח. ואתה פתע, את הניסויים שאיתן הולך לעשות בחלל, נכון? אבל לפני שתעשה לי ממש את הניסוי של איתן מהחלל, מה באמת קורה לראייה? למה היא משתבשת בחלל? כי יש בתנאים של חוסר כבידה, שינויים של לחץ, שינויי לחץ שמשפיע על מה שקורה בתוך העין ומה שקורה במוח. להיות בראייה שלנו זה שילוב של מה שעין שולחת והמוח צריך לפענח, אז כל שינוי שקורה באחד החלקים האלה גורם לחוסר ראייה טובה. שינויים במוח בנוירונים של הנוירונים יכול כמובן לגרום לבעיה בפענוח, שאתה לא מפענח טוב את מה שהמוח שולח לך. ושוב אתה רואה לא טוב. שוב אתה רואה לא טוב. עכשיו תגיד, זה עניין שמטריד רק אסטרונאוטים, כלומר כשאסטרונאוט חוזר לארץ אחרי 8 ימים או 180 יום, העסק מסתדר? העסק כנראה שלא מסתדר מיד, כי מיד אנחנו שמענו מהאסטרונאוטים שחזרו, שנשארו להם תופעות, נקרא לזה, של חוסר ראייה לאורך זמן. אנחנו רוצים ללמוד את זה, אבל אם יש בעיה שנשארת להם, יש לנו פתרון שהם יכולים להתאמן תוך כדי שהייה בחלל, ויכול לשפר להם את הראייה. זה משהו עתידי שאנחנו חושבים שיכול לקרות בעתיד שאנחנו יכולים לתת. אז אני רוצה לעשות את הבחינה שאיתן הולך לעשות בחלל. אז קדימה, תתחיל לראות את זה. אוקיי, אני צריך... אוי, לא הספקתי. רגע, אני צריך לסמן... אתה צריך ללחוץ באי ימינה או שמאלה, למעלה, למטה. לא הספקתי. רגע, זה נורא מהר. למטה. אני פשוט צריך להגיד, האי הזאת שבאמצע, שהיא מופיעה ממש לשנייה, לאן היא מצביעה? כן, היא מופיעה לזמן מאוד קצר, ושזה אנחנו בודקים את מהירות העיבוד של המוח גם. לא רק העין שלי נבדקת, גם המוח. המוח בודק, כן. אורי, זה מלחיץ אותי. אה, לאט לאט, זה יהיה בסדר. אני לא רוצה לפש... התוכנה תמצא בדיוק את ה... לא, ראיתם, אופ, פספסתי, זה כבר נהיה לי קטן מדי ואני לא רואה כלום. בסוף מגיעה התוצאה. בסוף מגיעה התוצאה שאומרת לך איך הראייה שלך יחסית לב... אז פה במקרה הזה אנחנו רואים שהראייה היא טובה, זה אומר לך מה... רגע, אתם רואים את הטבעת הזאת באמצע הירוק הבינוני? אז זה הראייה שלי, לא הכי טוב, אבל סביר פלוס. סביר, סביר טוב, זה כמו צעירים שרואים בסדר. אני כמו צעירים, כן. איזה יופי. תגיד, א', זה מאוד מחמיא, אבל איזה שימוש יש לזה חוץ מעולמם של אסטרונאוטים? כלומר, כולנו רוצים לטוס לחלל יום אחד, אבל עד שזה יקרה, זה יכול לעזור לי גם בכדור הארץ? בוודאי, יש הרבה אנשים שמתאמנים עכשיו על האפליקציה הזאת, ומצליחים לקרוא בלי משקפיים. האפליקציה הזאת מיועדת גם לשיפור הראייה, ולא רק, היא עובדת על זה שהמוח יכול להיות דינמי, לעבוד יותר טוב, ולקחת דברים מטושטשים ולראות אותם יותר טוב. כלומר, גם אם העין רואה מטושטש, המוח יכול לשפר את זה, כמו שמחשב מחדד תמונה, גם המוח יכול. בדיוק. וזה הפיתוח שלכם. פרופסור פולט, תודה רבה. בבקשה, תודה. נדב, מסתמן שלטוס לחלל, גם אני לא רחוק משם, ואנחנו כמובן עוקבים אחרי הטיסה שצפויה השבוע, נאחל המראה וחזרה בטוחות וטובות, וכמובן בריאות טובה. חזרה אליך. אז זה בחמישי, אבל מחר, ספורט, התה אתה אוהב, לוגם? אוהב, תה טוב במיוחד. אז אני זכיתי, תשמע, לטעום את התה של המלכה.